אנחנו בדרך לקריית שמונה. היו! דארק לאגר on the road. לעתיד! מי נמצא פה? מי נמצא באוטו? אני, מי זה אני? דניאל. יפה מאוד. מי קורא לי בשמי? דניאל. אני ינון. ואני לוי. פעם הראשונה מזה 10 פרקים אנחנו מארחים את המתופף המדהים שלנו. לוי צימבליסט. היי, אל תדבר עליו ככה, הוא לא שומע. אני אדבר עליו איך שאני רוצה. תשמע אחי, אנחנו באוטו בדרך לקריית שמונה. אם מישהו מקשיב לזה, הוא לא יכול, אתה יודע, כמו שעובד בפודקאסט לראות אותנו. מבחינתם, באטמן נוהג כרגע. לגמרי. הוא לא אוהב לדבר הרבה, נכון באטמן? אחי, לא יכולנו להשיג את באטמן, אז השגנו את באטמן עם תסמונת דם. אחי, זה הקוקי מאנסטר התרפסת של באטמן? כן, הוא עושה חלטורות, מה שרחוב סומסום נסגר, אחי? מה אתה לא, חושב? רחוב סומסום נסגר? איפה כולם גרים עכשיו? בסמטת סומסום. רגע, באתרי בנייה שם. בכל מקרה, אז כן, פרק 10, פעם ראשונה שלוי מצטרף אלינו, כי אין לו ברירה. אנחנו בדרך לקריית שמונה, ההופעה הראשונה שלנו בצפון הרחוק, ההופעה השנייה שלנו בטור הזה, ומי שלא יודע, שבוע שעבר הופענו בחדרה, בשרלוק, פעם שנייה שלנו, אנחנו מתים על המקום הזה. כן, זה היה פתיחת סיבוב ההופעות שלנו. כן, ממש פתיחת סיבוב ההופעות. ועשינו על זה פודקאסט, אני ודניאל ישבנו, הקלטנו פרק תגידו תודה או לא, הוא נמחק. תודה. כן, זהו, אחי, הוא גם לא היה טוב, הוא לא זרה משהו. ניסינו שם איזה פינה שאנחנו הולכים לגנוז אותה כנראה, זה היה, אתה לא תדעו מה זה. אני רק אסכם אותה ב3 מילים, דונלד טראמפ הומו. כן. לעתיד! זה יהיה הסיגנצ'ר שלי. כן? כן, אתה יודע, מעריצים שני מפורסמים, מעריצים יבואו ויגידו לי, תגיד את זה, והם לא יודעים מאיפה מכירים את זה, אני כזה, לעתיד! וכזה, הוא אמר את זה! קטע, פרק 9.5 הגנוז. 9.5. לא יודע אחי. 9S. 9S, נייס. בכל מקרה, אז לוי איתנו פה, פעם ראשונה שלו איתנו, אז נפתח איתו, אחי, איך היה לך הופעה בשרלוק? וואלה, היה בנזו לגמרי. בנזו. כן. מי היה בנזו? כן. אחי, אתה עצלן מדי להגיד בן זונה? זה עוד שתי מה אותיות. לא, אחי, ככה אתה טינג'רים מכיר אומרים אותי. היום. ככה טינג'רים אומרים היום. בנזו. יאללה! לא, אבל תשמעו, היו אנרגיות טובות, היה חיבור, היה כיף על הבמה. תן לנו נקודה לשימור ונקודה לשיפור. סתם לא, אל תעשה את זה. לא, באמת, איך הלכה לבמה? נהנית? וואלה, היה מדהים, ומה שהיה גם כיף זה רק ההתחלה, זה רק מתחיל מפה. וזה נגמר עכשיו! דניאל סובב את העגל לתוך המחסום. אני מתפטר! לא מנגן. נגמר עכשיו. באטמן לא יודע לנהוג. קח פה ימינה, סתם. ודניאל, מה איתך? אתה יודע מה אני מרגיש לגבי ההופעה. החצי הראשון היה מדהים. החצי השני היה פחות טוב, הייתה נפילת מתח. כי איך שהקהל, כאילו, אתה יודע, הקהל פשוט מגיב לאנרגיות שלך, ואם אתה עולה ואתה מנגן באטרף, אז אנשים עפים, ואם אתה מאבד קצת כאילו אחיזה על הבמה, אז אנשים מרגישים את זה. אבל תשמע, ההופעה הראשונה, אתה יודע, זה כמו, מבחינתי זה כמו שהופענו, עשינו מופע סטנדאפ, וחצי מהבדיחות היו קורות, והחצי השני היה בסדר. כן. לא כזה... אם זה פעם ראשונה ואתה כבר נשבר, מה שאנחנו לא עושים, אחי, אנחנו בדרך לקריית שמונה. כן, זהו. לא, זה פעם ראשונה. אני נהניתי מכל רגע שם, באמת. היה לי תענוג, אני חושב שאתה יודע, ראיתי אחר כך את הסרטון, לא ניגענו הכי טוב בעולם וזה, אבל היה תענוג. שוב, לא היה המון קהל, אבל נהניתי מכל רגע. לא נתתי לזה לבאס אותי, כי זה מה שאנחנו עושים פה, אחי, אנחנו באים ליהנות. והיה לי קשר טוב עם לוי, איתך קצת פחות, כי אתה עסוק עם הקהל יותר, אבל... אני בא בשביל המאני מזומני, אני לא יודע מה אתה מדבר. עשינו קופה שמה. שיהו. לא. 40 אגורות. לא, אבל תשמעו, כאילו, חצי בדיחות זה טוב, זה קצת קשה להתעלות כשבא עולה איזה רוסי שיקור על הבמה ומתחיל לחבק את כולם, זה קצת... אז מי שלא ראה, היה שם טוויסט בעלילה. אני חושב, נעלה את הסרטון של זה. כן, ציפו לי הופעה של דארק לאגר, אבל לא ידעו שזה דארק לאגר, כאילו דאבל פיוטרינג
איך קראת לו? בוריס קונסקי? כל מקרה, זהו, אנחנו בדארק לגר פה, אנחנו אוהבים את ACDC, אנחנו מדברים עליהם הרבה, והזמר הראשון שלהם, מי שלא יודע, קוראים לו בון לא אומרים סקוט. פיוטרינג? פיצ'רינג. פיצ'רינג. כן, פיוטרינג זה בעתיד. אבל בכל מקרה, אז אנחנו מדברים הרבה על ACDC, הזמר הראשון שלהם בון סקוט, שדרך אגב, היה לו מולדת 70 אתמול, אם הוא עדיין היה בחיים. והוא מת. כן, זהו, הוא מת. גם הוא לא היה מת. אין לו יום הולדת הוא מת 80. לפני כמה, 75 שנה? הוא מת ב-78, 79? לא, 80 אני חושב, 79. כי ב-80 יצא להם האלבום הראשון עם בריין ג'ונסון. זהו, אני יודע שיצא כמה חודשים אחרי, אבל לא יודע בדיוק מתי. בוא נגיד שהוא מת 79, עבר זמן מאז. כן. בינינו. אחי, הוא היה מת עוד פעמיים מאז, אם הוא לא היה מת אז. בכל מקרה, אז אנחנו בהופעה, פתאום נכנס מישהו בדלת, אני לא הייתי עסוק יותר מדי להסתכל על הקהל, אז אתה יודע, הסתכלתי לכל עבר, ואני רואה מישהו נכנס בדלת. אבא שלך. אבא שלי. הוא נראה כמו בון סקוט רוסי, זקן ושיכור, אז קראתי לו בוריס קוצקי. עכשיו, כולם, אנשים חשבו שהוא אבא שלי, כי הדבר הראשון שהוא עשה זה להסתכל ואתה יודע, להצביע עליו לעשות עכשיו אין לי בעיה. זה עוד בעברית. כן, זהו. זה היה תרגום לעברית. אין לי בעיה, אחי, הוא מסתכל עליי, והדבר הראשון שאני חושב זה, אני מכיר אותו, אני לא מכיר אותו, כנראה לא מכיר אותו, מה אכפת לי לעשות לו שלום עם הראש? אז אני עושה לו שלום עם הראש, פתאום הוא עולה על הבמה. הוא כזה, מצביע עליי, אחי, הוא בא וחיבק אותי. ואני טבעתי בעננה של אלכוהול. מיותר לציין שזה היה באמצע שיר. כן, באמצע שיר. וכל הזמן הזה, באמצע שיר אני כזה, רגע, זה אבא שלו? וזה. ואז הוא בא וניגש לדניאל ומחבק אותו. אחי, ואתה אומר, אז הם חברים וזה. אני אומר לך, יצאתי מהפעם ואנשים באו אליו ואמרו לי, בוא'נה, אבא שלי לא נגיע להופעה, כל הכבוד לו, וזה. לא רק זה, אחי, הוא בא לתמוך בי על הבמה. כן. לא, זה לא אבא שלי. בוריס קוצקי ניסה לדבר איתי תוך כדי שניגענו. אני חושב שזה היה בדיוק תוך כדי הסולו שלך, ואתה יודע, אנחנו מנגנים והוא מדבר איתי, עזוב שכאילו היה רע שזה, הוא לא דיבר אפילו עברית. הוא מאלה שמחבקים ממש מסביבך, וכאילו הוא חוסם לך את הזרועות ואתה לא יכול לנגן. הוא לא כאילו חיבוק צפיחה על השכם, לא אחי, הוא תופס לך, עושה לך לפיתה מ-WWE כאילו. לא, עכשיו הוא ירד מהבמה ואני באמת לא יכולתי להפסיק לצחוק איזה שני שירים רצוף. אחי, זה היה מדהים. כן. והוא באיזשהו שלב עלה שוב, הוא התחיל לשיר. כן. אני מניח שהוא לא שר בעברית. זה לא היה ברשימה שלנו, זה לא היה בפלייליסט שלנו פשוט. אחרת היינו מגנים איתו את מוסקבה טרנינג וודקה. מוסקבה טרנינג וודקה. או צ'יצ'ון. או, אתה יודע, שלל שירי הצבא האדום, כאילו. כן. אבל לא, זה לא היה המצב. הוא שר איזה שיר, אני לא זיהיתי מה זה היה, אבל זה היה שיר אחר שלנו. אני מניח שהוא לא ידע את המילים. זה היה שיר אחר שלנו שלא קיים והוא ברוסים. רגע, אחרי ההופעה, אתה יודע, עמדנו ודיברנו עם הבעלים של השרלוק, ואחת המלצריות באה ונתנה לנו בירות, ואני רואה אותו יושב על הבר, ואתה יודע, הוא בועל לאוויר. באיזשהו שלב תפסתי איתו קשר עין, אז אני עושה לו, אתה יודע, כזה לחיים עם הבירה. הוא מסתכל עליי, הוא עושה, בשבילי. ברוסית, הוא מסמן לי, בשבילי, הבירה זה בשבילי. אני עושה, לא, שב. הוא מתחיל ללכת אליי, אחי. אתה יודע שאחרי ההופעה, אז עברתי לידו, ואז הוא תפסתי ממש חזק ביד, כאילו, ממש תפס לי את היד, אתה יודע, בקטע של כאילו, אני הולך לאנוס אותך בשירותים, ותפסתי כאילו, ובא אליי ואמר לי כאילו, סשה תל אביב מוזיקה, אחי, ואני אמרתי לו, תקשיב, אחי, לא מדבר רוסית, ואז הוא אומר לי, בעברית כזה, גם אני, ואז הוא פשוט המשיך לדבר איתי ברוסית, וזה כאילו הזין שלו, אתה יודע, הוא פשוט פרק, כאילו, שנים של תסכול, ואני לא מדבר עם אבא שלי, לא יודע מה אמר לי ברוסית, אחי, אבל... אני חושב באמת... דפוק. אז זה תיאוריה אמיתית, אני חושב, שבון סקוט, אחי, במקום למות, הוא פשוט עבר לרוסיה, אתה יודע, under the radar, או איך שלא מכירים את זה ברוסית, ופשוט נעלם לכמה זה? ברוסית זה under the radar. under the radar. ירד מהרדאר, אחי, חי שם, אתה יודע, ירד למחתרת ברחובות, אתה יודע, הוא המשיך לחיות על וודקה וויסקי, כאילו, כמו שצפוי ממנו. 30 שנה הוא לא אכל פחמימות. זהו, בנדידות שלו, איך שהוא הגיע אלינו, אלכוהול מחק לו את האנגלית. כל ACDC לא זוכר כלום. לא זוכר כלום, אחי, עזוב, ניגענו הולודורוזי, אפילו לא עלה לשיר את כן, זה השיר שלו, זהו. כן, זהו. זה היה מחווה, טוב, לא נורא. קיצר, היה, בוא נגיד שאתה יודע, בשביל הופעה ראשונה היה יחסית די סוער, היה בלטמים די... זאת אומרת, זה גורם לך לחשוב, אתה יודע, כזה, מה יהיה בהופעה השנייה? אולי יעלה לנו בון סקוט רק מסוריה הפעם. אם הוא יבוא, או לבנון, גבול לבנון, אחי, אם הוא יגיע, אני אומר לך, אנחנו מצרפים אותו ללהקה, כאילו. סגר. בתור, לא יודע, רודי או נגן קלרינט או משהו, לא עוצרים הכל, מה בא לך לשיר? כן, רק הוא, אחי.
אחי, זה כמו, אתה יודע, כמו התמנון הזה שבמוכנות לסופרבול, איך קוראים לו? באמריקה? יש את התמנון הזה, שעושים באקווריום, ואז נותנים לו כזה... של המונדיאל. כן, של המונדיאל. שהוא המנחה שהוא היה מנבא מי המנצח. בדיוק, אז... מה האחוז ההצלחה שלו? 50-50? כן, פחות או יותר. טעיתי לגבי זה. אז אותו דבר אני נותן לבוריס קוצקי, פשוט תגידו לנו מה אנחנו צריכים לעשות, לעבור לאינדונזיה ולנגן רגעי, סגור אחי, מחר, אינדונזיה מדינה מוסלמית ואנחנו יהודים, לא משנה אחי. יש להם קטע של רגעי שם? לא. לא משנה. אבל מחר יהיה. מחר יהיה. עוזבים הכל, בוריס קוצקי, המסקוט שלנו. קיצור, לוי, אחי, אתה לומד ברימון, בית הספר למוזיקה ולהיפסטרים מזדיינים. כן. אנחנו יכולים לסגור את הנקודה הזאת פעם אחת ולתמיד. השם משפחה שלך, אשכרה צימבליסט? אשכרה צימבליסט. אתה מסתכל לי בעיניים כשאתה אומר את זה ואני עדיין לא מאמין לך. תראה. אני לא מאמין, צימבליסט, איך יכול להיות? אבל גם לאמא שלו, השם משפחה שלה בפייסבוק הוא צימבליסט, אחי. מה, היא בקנוניה איתו כאילו? אחי, אני לא סומך על המשפחה שלו. סתם, לא יודע, אחי, צימבליסט, מי שלא יודע, צימבל זה מצילה באנגלית, צימבליסט, מצילות, כאילו. קוראים לך לוי מצילתי, זה השם שלך. מצילתי. זה כמו שהם קוראים לי דניאל גיטרי, אחי. שמע, זה עדיף מלוי צלחות, אחי. לוי צלחות. כן. זה לא הגיוני, אחי, זה לא, אלא אם כאילו, אתה יודע, אמרת, השם בוחר את המקצוע, כאילו... אחי, אתה לא יודע שלוי... Soviet Russian name choose you. אחי, אתה לא מבין, לוי הוא מרוקאי, וסבא שלו היה המתופף של המלך. כשאני גרתי בתל אביב, היה לי, אתה יודע, בכניסה לבניין, היה שלט, אתה יודע, שלט די גדול כזה, לא יודע, זה מטר על 80 סנטימטר כזה, די מסיבי, דוקטור דוקטורובסקי, רופאת שיניים. זה השם שלה, דוקטור דוקטורובסקי, אני לא יודע למה חצי זה בחורה. זה נשמע כמו שם של בספר ילדים, כאילו. זה אשכרה, כאילו היא נולדה ברוסיה וההורים שלה אמרו Your name דוקטורובסקי, you be doctor, כאילו רק ברוסית, כי זה ברוסיה, לא... אחי, זה אשכרה מקצוע בוחר אותך, כאילו... דוקטור דוקטורובסקי. הוא לא אמר איזה דוקטור בלט. אחי, אתה יודע מה הורג אותי? אנשים שנותנים לילד שלהם אותו שם משפחה, נגיד יש, משה משה, יוסי יוסי. יש אנשים כאלה, אנשים חושבים שזה מצחיק, אבל זה לא, כי זה עצוב. והוא קוראים לי משה, משה משה, והוא אומר את זה, והוא לא משנה את השם האידיוט. אני עד עכשיו אני לא הבנתי למה, זה למזל או משהו, אני לא יודע. או לבושה, או שאתה שונא את הילד. כן. בקיצור, אז אתה לומד ברימון, לוי. קצת עליך, אחי, כי אנחנו סיימנו את המוח 9 שעות ומצטבר. לא, תשמע, זה אמא שלי כנראה מההתחלה היה לה איזה קנוניה ככה לגרום לי להיות מתופף ביום מן הימים. אז אמרתי לה שאני הולך ללמוד ברימון כזה, למה? לא, בסדר, אבל בסוף היא זרמה איתי, אז וואלה אחי, ברימון כיף. אני אגיד לך, good vibes. תשמע, אני אגיד לך מה הבעיה שלי עם רימון, כי אני לא יודע, אני חייב להגיד פשוט ואף אחד לא יקשיב לי, ועכשיו אתה חייב. הבעיה שלי עם רימון זה שזה כאילו כמו סניף לא מוצלח של כאילו המגמה למוזיקה של אוניברסיטת תל אביב, אחי. זה כולם שם פאקינג דושבגים, אחי, ואתה רואה כאילו על הפרצוף שלהם שהם כזה, אני מוזיקאי מרימון, אני למדתי פרוגרסיה ואני מנגן שירים ב5-6 עשריות, אחי. תשמע, אתה רואה שם כאלה, כאילו. באקדמיה זה ממש כאילו ראש מרובע. אבל האקדמיה, אני מכבל אותם, אתה מבין? כאילו, יש כישרונות גם ברימון, יש כישרונות גם ברימון. תשמע, באקדמיה אתה מדבר איתם על קיובייס, הם אומרים לך, מה? שוק, מה? מה אתה רוצה אבל הם אומרים את זה כי הם אידיוטים, אתה מבין? כי הם יודעים מה זה קיובייס והם בכל זאת עושים כאילו הם לא מכירים את זה. לא, אחי, יש שם כאלה שעדיין חיים, הם בתחילת המאה ה-20, הם עושים מוזיקת אוונגרד, משהו מוזר שאתה לא תשמע בחיים שלך, אם כן מישהו בא לרצוח אותך בשנתך. לי אקדמיה עשתה רושם יותר טוב מרימון. אחי, אשכרה לומדים שם מוזיקה, זה מדהים. אני פגשתי אנשים ברימון שנה ב' וג' שאשכרה כאילו, אחי, תשמע את השיר החדש שכתבתי, יש שם אקורדים 7. אתה יודע, כאילו, דברים שאתה לומד כשאתה מסתכל דאבים פעם ראשונה, כאילו, לא משהו מרשים. ושם אני מכיר, אתה יודע, אני מכיר אנשים שלמדו ברימון שכאילו, אשכרה מקהלות ניגנו את הדברים שהם הלחינו, וזה מדהים. תשמע, אני אגיד לך, זה בדיוק קטע ברימון, שהוא לוקח אנשים בכל מיני רמות, וכאילו איפה שאתה, נדחוף אותך לקדימה. אתה יכול, אם תלך איתנו, אנחנו נעיף אותך. אבל זה לטוב ולרע, כי מצד אחד זה נותן להרבה אנשים באמת לקחת את זה ולהגיד, טוב, יאללה, אני רוצה להעיף עכשיו את הרמה שלי ולהגיע לרמה
מקצועית, אבל מצד שני, יש שם הרבה כזה... אני אגיד לך מה הבעיה שלי במקום הזה, אתה יודע כמה אנשים שחזרו מהודו? המקום הזה זה מקום כלכלי, זה הבעיה שלי, אחי. הוא לא מקום שמחפש, כי זה נכון. עסק, אחי. אתה יודע, ראיתי איזה מישהי שהלכנו ושמענו שיר של פלורנס אנד דה משינס. תשמע, אני לא מרשה שם כישרון אחד, היה בחור כישרוני, ויש שם, אני בטוח, כישרונות, אתה יודע, מפה ועד ההודעה החדשה, כמו שיש חבר'ה שלומדים במכללות שאתה יודע, לא במקצוע במוזיקה, נגיד, לא יודע, משפטים, או חשבונאות, או whatever, והם לא לומדים באוניברסיטה, כי סתם לא היה להם כוח לעשות פסיכומטרי או משהו, והם כישרוניים. זה לא קשור, המקום שאתה לומד בו לא מגדיר אותך. אבל בוא נגיד שאחי, הייתי שם, וזה כאילו, זה כאילו פתחו סניף של תל אביב ברמת השרון. ככה זה הרגיש, אחי. זה פשוט ככה. אתה עכשיו מסיים שנה ב'? אני אגיד לך מה, מבחינת פוצים וזה, משהו שנדיר ברימון, שאני הייתי באקדמיה בירושלים, הייתי שם באיזה פרויקט, ותשמע, שמה, עד כמה שהיה לי נחמד עם האנשים, שמה יש פוצים שמרימים עליך את האף. זה בטוח. אין להם ברירה אחרי, זה מוזיקה קלאסית. מסתלבטים עליך, ובגלוי, בצורה הכי אשכנזית פולנית מגעילה שיש. אז אתה מנגן פאנק רק ב3 רבעים. אתה עכשיו מסיים שנה ב'? כן. ותגיד לי, כאילו, שמע, יש לי תיאוריה. אתה יכול לסגור כל מה שאתה יכול לעשות שם ב3 שנים, עם, אתה יודע, 3-4 מורים פרטיים, אתה יודע, אחד לתיאוריה, אחד לפיתוח קול נגיד, אחד לכלי שלך מן הסתם, ואחד לא יודע, הקלטות או משהו. כן. אתה סך הכל יכול, לא? כן, וואלה כן, וואלה אפילו, אני אגיד לך מה, בצורה שנראית לך הגיוני זה גם. משהו מאוד מאוד מאוד, תשמע, מוזיקה, אין דרך אחת באמת לא, ללמוד ממש לא. ולהתפתח. יש אנשים שמסגרת לא עושה להם טוב, יש אנשים שהם לא מתקדמים בלי מסגרת ומתפזרים. אני מסכים איתך 100%. ויש שם מורים מדהימים שפשוט מעיפים אותך, יש שם הוואי טוב, יש שם חבר'ה שאתה יכול, סתם אתה לא מכיר אף אחד, אתה מתיישב במעגל, אתה יודע... כל חודשיים יש תחרות כוכב נולד. בדיוק. וזה גורם לאנשים וואלה לנגן אחד עם השני. ואין שם, אנשים שם לא באמת רוצים, אנשים שם כאילו down to earth מדברים אחד עם השני. הרבה מהם יש להם, בוא נגיד, את הקטע שלהם, אם אני אנסח את זה בעדינות. ויש שם גם הרבה חבר'ה שבאו לא יודע, מגמת... אני לא נקוב בשמות של המגמות, אבל באו כזה להיות סינגר סונגרייטרים ומחפשים כאילו משהו, לא באמת יודעים מה הם רוצים מעצמם, הם מחפשים את זה ברימון. כאילו, אתה יודע, אמא שלה אמרה להם, לכו ללמוד, אבל הדבר היחידי שאני אוהב זה פאקינג מוזיקה. זה בנשמה שלי, אמא, תסגרי את הדלת. כמו אביב גפן כזה, ואז הוא זורק כיסא על מורה בשנה ופורש אחרי שנה. תשמע, אני אגיד לך מה... אחי, אגב, לנושא הזה, זה חבר אמר לי, אני לא זוכר מאיפה הוא ציטט את זה, אבל הדור הקודם, זה משפט ממש חכם, שהדור הקודם היו חבר'ה שהם, אתה יודע, יכלו להגשים את החלומות שלהם, שזה היה אפשרי, והדור הזה זה אנשים שמרגישים שהם צריכים להגשים את החלומות שלהם. כאילו, אני אגיד לך מה, הרבה פעמים אתה, אוקיי, אתה מוכשר באיזושהי רמה מסוימת, אבל אתה לא מספיק מוכשר. יש הרבה אנשים שרים יפה, הרבה אנשים שיודעים לכתוב מוזיקה. גם אנחנו יודעים לכתוב מוזיקה סבבה, ואנחנו מנגנים אחלה שירים, אבל זה בשבילנו, אנחנו לא יודעים, עוד לא הופענו מספיק כדי לדעת מהאנשים מה דעת הקהל על זה, אתה מבין? תשמע, אבל אני חושב כל בן אדם כאילו, שאתה יודע, שכתב איזה, לא יודע, 10 שירים בוורד אחי, וכתב שיר על, לא יודע, כלולות פה המילים יפתי והירח ואופוריה, אז הוא חושב שהוא, אתה יודע, הוא חושב שהוא הכי, כאילו בוב דילן הבא, ואני מכיר מישהו שבאמת חושב שהוא בוב דילן הבא, הוא הכי לא סובל אותו, ולא סובל את המוזיקה שלו. אל תנקוב בשמות, אני לא סובל קשרים, יואו. וואו. כן אחי, אני לא סובל קשרים. אל תנקוב בשמות אם אתה רוצה להיית את זה. כן. אני רק אשתעל ואעשה את זה בשיעול. אבל תשמע, אחי, ובסופו של דבר, יש יותר מדי אנשים בתחום הזה, יש כאילו פיצוץ בתחום הזה, וזה למה קיימים מקומות כמו רימון או מכללת BPM או דברים כאלה, כי כדי לספק להם מענה, כי אנשים ראו את הנישה וראו שיש יותר מדי ביקוש ללימודי מוזיקה, וקשה מדי להתקבל באוניברסיטאות ובמוסדות ההשכלה הגבוהים, שאשכרה עושים שם, אתה יודע, סינון רציני, ופתחו מקומות כמו... עכשיו שוב, אני לא מזלזל בזה, למרות שזה נשמע כאילו אני משתין על זה בקשת, ואני אומר, אני לא מזלזל בזה כדי לפתור את עצמי מאחריות, אבל באמת... אני מבין את זה, זה לגיטימי, זה משהו שאני גם התלבטתי לגביו לפני שאני נכנסתי, עזוב, לא ניכנס לזה, אבל... יש שם משהו בשחרור, שנותנים לה, בוא נגיד זה ככה, המקום נותן לך כלים לעוף קדימה ברמה הכי מקצועית, ועזוב את זה, יש שם מגמות כמו הלחנה, עיבוד וניצוח,
שמה שהם עושים לעומת האקדמיה, הם פשוט אי אפשר להשוות, הם כבר בשנה הראשונה מנצחים על תזמורת מקצועית, מביאים להם פאקינג תזמורת שהם מנצחים עליה, וגם שנגנו יצירות שהם הלחינו. אין את זה באקדמיה, אין דברים ברמות כאלה, אין דברים כל כך מוקדם. אני מכיר אנשים שעשו את זה. הם עשו את זה, אבל הם עושים את זה רק בשנה האחרונה, והם עושים את זה אולי על קוורטט או משהו כזה, על רביעת... דווקא זה נשמע לי משהו שיותר קורה שם, אחי. אני מכיר אנשים שעשו את זה, וזה פעם שאני שומע שזה קורה בכלל ברימון. תשמע, המגמה ברימון פשוט ממש ממש קטנה. אוקיי. וזה כאילו מגמה אחת, גם בהפקה יש שם... המגמת ההפקה שם, לפי מה שאני רואה, היא מאוד מאוד מקצועית. אבל יש לה מקום גם את המינוסים שלו, אבל לעומת האקדמיה, תחשוב, מה אני אוהב לעשות? אני אוהב רוק'נ'רול, אני אוהב לעשות הרבה דברים שהם חדשים. לא, זה מאוד תלוי מה אתה רוצה, אין לך מה לחפש באקדמיה, זה מה שאתה רוצה לעשות. אני הרגשתי שבאקדמיה אין בזה פלטפורמה, זה סגור ותחום מדי, זה פשוט לא המטרה שלנו. וזה בדיוק מה שאני חיפשתי. אין שום בעיה, אחי, זה לא אנחנו מנסים לשפוט אותך. לא, בכלל לא, אני סתם, אני משגב על זה של רימון. תשמע, אולי אני בור אחי, אבל אני חושב שאם אתה לא מנגן ג'אז או קלאסית, אין לך מה לחפש בלימודי מוזיקה גבוהים. תשמע, אני מסכים איתך, אני חושב שכאילו, אתה יודע, בנוסף לזה, אני לא חושב, אני מסכים איתך שלא צריך, אבל אם אתה הולך לכזה מקום, ואתה מנצל כל מה שהם מציעים לך, כמו חדרי חזרות והלימודים של ההקלטות, באמת, עד הסוף, זה יכול להיות מצוין. וליצור קשרים מן הסתם, או לפגוש אנשים, שזה עוד סיבה. אבל זה לא סיבה מספיק טובה כדי לשלם, לא יודע, 32,000 שקל לשנה, וזה לא, קיצר, לא... לא, אם אתה הולך ואתה יודע לנצל את זה, זה אדיר, אבל... אבל תחשוב שאתה קושר קשרים במכללה, לא יודע, עם המורים שלך נגיד, שראו מספיק חבר'ה כמוך שבאים ועושים, אחי, אתה יכול לשמוע את השיר שלי או את ההקלטה הזאת, אתה יודע, מספיק תלמידים כאילו כמוך שבאים וחופרים להם בשכל, אני לא יודע, אחי, אני חושב שהתחום הזה כאילו מוזיל את המוזיקה, אני לא מדבר על רימון ספציפית, גם לא על BPM ספציפית, שוב, יש כישרונות בכל מקום, אבל אני חושב שהעניין הזה שיותר מדי אנשים, אתה יודע, חושבים שם, ביניהם אני, כן? אני יכול להיות שאני שמוק מתנסה וחסר מודעות, ויכול להיות שאני לא שווה כלום, אחי, בנגינה ובמוזיקה. אבל איך להופיע בקריית שמונה, אנחנו חלק מהשמוקים האלה. נכון, אבל זה מה שאני חושב, אתה יודע, בכל אופן. תשמע, לגבי גם מה שאמרת קודם, יש הרבה נגנים, אבל אין הרבה נגנים טובים, אין הרבה נגנים שישבו ופאקינג חקרו את הכלי שלהם. לא, אני מסכים איתו, אחי. חקרו את הכלי שלהם. זה הבדיחה טובה, אבל בחזרה לכיתה ט'. חקרתי את הכלי שלי כל החיים. ותשמע, ובאמת כאילו באים ורוצים לעשות משהו, רוצים להוציא ובאמת נהיים מקצועיים. אין הרבה כאלה, יש מלא גיטריסטים. וזה משהו שדורש גם משמעת, גם דורש... אנשים לא מבינים את זה. זה דורש עבודה קשה. זה לא רק מתחיל ונסגר בכישרון, אתה צריך לעשות שיט, אחי. אתה צריך לשבת על הכלי, בין אם זה אתה מוציא שירים של ג'ימי פייג' או בלקמור, וואטאבר, אתה כאילו להוציא את כל הניואנסים הקטנים, זה דברים שלא... ומה, והכלי שלך? הוא אמר את זה. אין, אתה צריך לגעת בו, זה צריך כאילו להלביש אותו. קיצר, אני מבין מה אתה אומר, אבל שוב, אני פשוט, יש לי גם איזה בייס, יש לי איזה דעה קדומה, כי פגשתי יותר מדי אנשים שאומרים, אני מוזיקה, אני גיטריסט, והם כאלה, אחים, שווים לתחת, כאילו, ואני לא אומר את זה, אתה יודע, בתור משהו סובייקטיבי, אני אומר שרוב האנשים חושבים שהם שווים לתחת, ואז אנשים אומרים לך שאתה יודע, הם לא מבינים את זה. זה בחור אחד שאני מכיר, ואחי, הוא מנגן כאילו, באמת, הוא לומד לא יודע, באיזה מכללה בדרום, אחי, מוזיקה, אני לא אגיד את שמו, כאילו, על הזין שלי, אבל אתה יודע, אני יותר מדי עני כדי להסתבך בתביעות מאנשים שיש להם עורכי דין מהפרקליטות הציבורית, אבל, כי גם להם אין כסף, אבל וואלה, תשמע, הוא תותח לשווק את עצמו, הוא באמת תותח, אחי, הוא קליבר על, הוא מלך, אחי, הוא השיג לעצמו דברים מטורפים, כאילו, קמפיינים, אחי, לא יודע, בהדסטארט, הופעות, אחי, משוגעות, באמת, דברים פנומנליים, אחי. אבל הוא כאילו, יש לו חרא חומר אחי, והוא מנגן על הפנים ואין לו קול, אבל הוא פרונטמן, הוא פרונטמן בלי שירים אחי, זה בלי יכולת מוזיקלית, once or ever, כאילו באמת, שואפת לאפס. אני חושב שאחד מהדברים החשובים שהולכים לאיבוד בכל הבתי ספר האלה זה עניין של הווייב והווייב ומה שהמוזיקה משדרת, אני חושב גם העבודה הקשה הולכת לאיבוד אחי.
כי העבודה הקשה, כי אתה יודע גם מה אני לא אוהב בבית הספר האלה, שאנשים שיוצאים מהבית הספר הזה אומרים, אוקיי, סיימתי את הבית ספר ככה וככה. הגעתי לשם, איפה העבודה שלי, איפה ההופעה שלי במדיסון סקוויר גארדן, ואנשים כזה, לא אחי, עכשיו אתה מתחיל מאפס ואתה תופיע כאילו בפאבים של 8 איש מתל אביב, אחרי תואר של 3 שנים, כי אתה בדיוק אותו בן אדם. זה שאתה בא לבעל פאב ואתה אומר, יש לי תואר, אז הוא כזה על הסיינק שלי, אחי. תביא לי אנשים, המטבע זה אנשים, זה לא תואר, כאילו. יש לזה הקלה במס, כן. זה לא שהתואר שלך שווה 30 אנשים אתה לקהל. גם בא מאזור המרכז, אתה בא מגוש דן, אז כאילו מן הסתם שתתקל בפוצים. אני ירושלמי, אחי, לנו אין את החרא. נכון, אחי, אני אוהב ירושלים, ירושלים זה... בכל אתה מקום. יודע, אני אחי, אני גם מנתניה, נתניה זה ירושלים של השרון, אחי. אל תשכח שאנחנו כאילו down to earth בדיוק כמוכם, אחי. אין לנו... נתניה, אחי, נתניה. אני לא פגשתי, אני פגשתי, אתה יודע, כזה, אני מוזיקאי, רק כאילו שיצאתי מהסביבה הטבעית של נתניה והסביבה, אחי. יש גם הרבה שפשוט מזיינים את השכל על מוזיקה במקום לעשות מוזיקה, וזה גם משהו שמפיל הרבה חבר'ה צעירים היום. אני רואה כל מיני ילדודס חדשים שמתחילים רק וקונים גיטרה או טופים או בס או whatever, והם כל כך עסוקים בשטויות, כל כך עסוקים באיזה גיטרה נקנה, ולא אני עושה את הכי טוב, וחורשים על זה באינטרנט, ובמקום פאקינג להיות עסוק בכלי שלהם ולנגן. אני חושב שזה טעות לקנות גיטרה טובה. על התחלה עוד משהו אני אגיד לך. גיטרה חשמלית, אני קניתי, היה לי איבנז GXR 70 אחי, מכיתה ז' עד כיתה י"ב, היה לי במשך 5 שנים את הגיטרה הכי מסריחה שניתן לעלות על הדעת. קניתי אותה שעוד כלי זמר לא מוכרים לילדים פריירים כמוני, את הערכה הזאת של כאילו סטים, אחי, אתם זוכרים את זה? זה סט שהבא עם מפרטים אפילו. כן, אחי, עם מפרטים, אחי, עם מפרטים, והיה מגבר פנדר קטן של 15 ואט. 15? אשכרה? 15 ואט. שהיה פחות. גיטרה, אחי, GXR איבנז 70, שחורה. כבלים, מפרטים, קייס לגיטרה, וכל זה ב-2,000 שקל, שזה היה סופר זול, אחי. זה היה ממש אחלה, פחות, כאילו. אחי, אני קניתי סט ב-1,200 שקל, של חברה שקוראים, אני חושב GS, אחי, שכאילו, ניגנתי אחר כך על טופים של GS האלה, וזה אשכרה נראה כאילו הם לקחו מכסה של פח אשפה ועשו מזה את המצילות, כאילו. זה יכול להיות שזה קרה. יכול להיות, מאוד מאוד. זה חברה למחזור, יכול להיות. לא, אבל תשמע, ככה אתה לומד להעריך סאונד, ככה אתה גם לומד דרך לגעת בכלי שלך. אחי, זה כמו אוטו, כאילו, אתה מקבל רישיון נהיגה, אתה לא הולך אחי וקונה, כאילו, לא יודע, אוטו ב-80,000 שקל. לא, ממש לא. אתה צריך קודם להתחיל על הפח, אתה צריך קודם, אחי, אתה צריך להישמע הכי טוב שאתה יכול בכלי פח. כן. ואז אתה תעבור לומד עליו. איך להתעסק עם הכלי שלך, כמו שצריך. תפסיק להגיד, אחי, אתה מרים לי להנחתה, כאילו, כל פעם. תנחית. אני ילד קטן. אתה יודע מתי אני החלטתי לא ללכת ללמוד מוזיקה? כשנולדת. וואו. אני ניסיתי להתקבל פעם לברקלי בארצות הברית, כאילו בשביל הקטע, איזה קטע אם היית מתקבל רק בשביל הקטע? כן, לא הייתי הולך, לא יודע אחי, עזוב שלא הייתי יכול לעשות לעצמי את זה, שוב, זה כמו רימון, זה יקר בשרוף כאילו? נראה לי, הייתי מאמין, לא יודע, לא בדקתי, אתה יודע מה, בדקתי כמה זה היה, אבל אני לא זוכר כמה זה היה, אבל זה היה כאילו משמעותי. די, אני מנסה שוב. בכל מקרה, אז ניסיתי להתקבל אליהם, ואתה יודע, אתה מקבל רשימה של דרישות להתקבל לשם, וזה היה די מרשים, אתה יודע, לא משהו משוגע, אבל אתה יודע, לנגן ככה, להכין קטע, להכין פה, לדעת תיאוריה רמה כזאת וזה, ובאותה שנה ניסיתי להתקבל, אני חושב זה BPM, איך קוראים לבית ספר שהוא י"ל פרץ בתל אביב? למד פרץ? י"ל פרץ בתל אביב. זה מה, ליד המסגר שם? כן. אז BPM. אז BPM. בכל מקרה, ניסיתי להתקבל אליהם, שאלתי אותם, אתה יודע, אני נרשמתי לאודישן, ואז שאלתי את הבחורה שם שאחראית על זה, מה צריך להכין, מה הדרישות, מה פה, והיא אמרה, אין דרישות. אמרתי לה, נו רגע, אבל מה, לא להכין כלום, מה יהיה באודישן, למה אני אתקרב? היא אמרה לי, לא, פשוט תבוא ותנגן, אז אמרתי, אוקיי, לזה, אתה יודע, לברקלי התכוננתי איזה חודש, לזה אמרתי, יש לי עוד חודש, אני לא מתכונן דקה, אמשיך בחיים שלי, אני אגיע לשם ונראה מה יהיה. הגעתי לשם, היה שם כאילו האודישנים, זה המורה לפסנתר והמנהל של הבית ספר, שאני חושב שהוא בסיסט, ואני במקור בסיסט, אבל ניגנתי באותו זמן המון על גיטרה. ובאתי עם הגיטרה שלי, התחברתי למגבר, ואתה יודע, הם פשוט שאלו אותי מה הכנתי, אמרתי, לא הכנתי כלום, אבל פשוט נגן לכם את השירים שלי. ניגנתי להם איזה 4 שירים, והם די התלהבו וזה, ואז המורה לפסנתר ניגן לי כמה אקורדים על פסנתר, ואתה יודע, נתן לי צ'ארט כזה, ואמר לי, תנגן על זה סולו. ניגנתי איתו איזה סולו, וזה היה מגניב, כי זה זרם טוב, הרגשתי שזה זורם טוב, הוא פשוט, אתה יודע, הוא המשיך מהצ'ארט, אני פשוט המשכתי לנגן, וניגענו איזה 4-5 דקות שם, וזה היה פשוט זרימה טובה. שניהם התלהבו, אתה יודע, הם התחילו לשאול אותי על ההיסטוריה שלי, אז אמרתי להם שאני במקור בסיסט, והמנהל, שהוא בסיסט, הוא ממש מתלהב מבסיסטים, הוא אומר שממש חסר להם בסיסטים, הוא ממש ניסה לשכנע אותי לבוא בתור בסיסט,
ובסוף לא נרשמתי לשם, גם כי ראיתי, אתה יודע, הלכתי שם לאיזה ערב, אתה יודע, הצגת כישרונות כאלה, לא יודע מה שהיה להם שם ולא הרשים אותי כל כך, וגם כי פגשתי את האנשים שם וזה לא הרשים אותי כל כך, וגם כי אם אין דרישות לאודישן, אתה פשוט בא ועושה כאילו מה שבא, לא יודע, זה פשוט לא הרשים אותי כל הבית ספר הזה. זה אני מבין את זה לגמרי, תשמע, גם ברימון, האמת היא זה מצחיק, כי קיבלו אותי לרימון בלי שעליתי לתופים בכלל. פשוט, אני זוכר, באתי ליום פתוח, ועד שהתחיל היום פתוח די נסגרתי שאני רוצה ללמוד שם. הלכתי ועשיתי ביום הזה מבחן, אבל לא על טופים, כי לא היה קצת בעיה שם מבחינת פרוצדורה, לא משנה. אז אני פשוט בא אליו, והוא על הפסנתר, והוא משמיע לי מרווחים, והוא משמיע לי אקורדים, והוא אומר לי, טוב, תשאיר את הגבוה, תשאיר את תפרק וזה. ואז הוא עושה לי איזה מבחן ריתמי, כאילו מוחא לי כפיים, אני צריך לחזור אחר. ואז הוא אמר לי, טוב, התקבלת, ואני כזה, מה? אז כזה, כן, יש לך שמיעה טובה, וזה... יש עתיד. אחת מהשאלות במבחן הייתה, אתה יודע לכתוב צ'ק? אבל אני מתופף, לא ידעתי לנגן בכלל, מה? והוא אמר, זה בסדר, זהו. מה טיב יחסיך עם מס ההכנסה בחצי שנה האחרונה? טוב, אוקיי, התקבלת. אחי, מה סינגר סונגרייטר, כאילו שלא יודעים, אתה יודע, לכתוב מוזיקה או להלחין או מוזיקה, אז מה הם עושים שם? שרים כאילו באודישן? שרים ומלחינים ולומדים. אני חושב שהרעיון הוא, אתה יודע, זה לא שאתה אמור להגיע עם נקודת התחלה טובה, אתה אמור להגיע עם איזושהי נקודת התחלה, פשוט ההתקדמות שלך, אתה יודע, נקודת סיום שלך תהיה פשוט פחות אני מכיר גם אנשים שלא התקבלו לרימון, ואפילו אנשים שלא התקבלו בפעם הראשונה אפילו שהם יודעים לכתוב צ'ק? ואפילו שהם יכולים לכתוב צ'ק. אמרו, קחו את הכסף שלי, לא אכפת לי, אני אשאר לכם לא. כן, זהו. בואי נקרא, אנחנו הולך לקריית שמונה. צומת קדרים. צומת קדרים. קדרים. למי שזה מעניין אותו. כן. השעה עכשיו... אתה יודע מה קוראים לזה צומת קדרים? אני לא רוצה לשמוע את המיכה הזאת, נו, תן לי את זה, קדרים באים? כן, שאלתי, לא. ועד מעניינתי לדעת. הבנתי אותה. רגע, אני היום... אתמול ישנתי אצל ההורים שהיום בבוקר הייתי צריך לנסוע הביתה לאזור של מודיעין שם, לחדש את הדרכון שלי, וקמתי בבוקר, הייתי צריך לנסוע למשרד הפנים שם, ואז נזכרתי שהייתי צריך לעשות תמונת פספורט. שהצלמניה היחידה שהייתה פתוחה באזור, שפתוחה כאילו, אתה יודע, מוקדם, רציתי לתפור את זה על הבוקר, ולחזור הביתה ללמוד איזה מבחן שיש לי. הצלמניה היחידה שהייתה פתוחה זה ברעות, איפה שגדלתי, אחי. גדלתי שם, כאילו, גרתי שם מגיל 3 עד 23, 20 שנה, וכל הזיכרונות, אתה יודע, כל הילדות שלי זה שמה. נכנסתי לאזור שם, אחי, הייתי שם רבע שעה. נכנסתי למרכז, יצאתי, עכשיו הכל זה יחסית בכניסה, ראיתי את התיכון שלי, ראיתי את ה... אתה יודע, כל מיני מקומות שחברים שלי גרו בהם וזה, אחי, נכנסתי לכזה דיכאון, אתה יודע, התגעגעתי אתה יודע, נוסטלגיה של הילדות, והתגעגעתי לכל הדברים שהייתי עושה כשהייתי קטן, פשוט הכניס אותי לכזה דיכאון, פשוט יצאתי משם עם הרגשה של, אני פשוט רוצה, אתה יודע, להסתובב עם חברים ולעשות שטויות שוב וזה, אז אני רק רוצה להגיד תודה רבה לכם שאתם עושים איתי עכשיו צפונה. להסתובב עם חברים ולעשות שטויות, עד שדוקרים אותך בזין. אתה צפון שלך בבית ספר בנתניה? אז היית איתי. אחי, תמימות הילדות. אחי, באמת הייתי רבע שעה בבית, כאילו ביישוב שלי. אבל לא היית עושה את זה, לא היית חוזר להיות ילד. בחיים לא. לא, מה, לחזור להיות ילד? כן. לא יודע, אחי, היה לי תענוג. כן, אתה כן, שהיית צריך כאילו לבקש מאבא שלך רשות, אחי, לא יודע, לצאת החוצה כאילו רדיוס של 10 מטר מהבית, שלא היה לך שום... אחי, הסביבה שהכרת כאילו, כשהיית ילד, היא הייתה קטנה פי כאילו מיליוני מונים. זה עולם קטן וסגור, אין ספק, אבל הוא שמח וחמים ונעים, אחי, ולא הייתי צריך לשלם את חשבונות וללמוד למבחנים ולבכות על דלק ו1,000 דברים כאלה. לא, אני לא הייתי חוזר להיות ילד. אבל אחי, זה... גם לא זיינת שהיית ילד, אחי. דבר בשם, לא זייתי בכלל. בגיל 7 מותק, הייה! אבל הייתי מספיק גם לשקלה לרדת לעצמי, וואו! רגע, אחי, חד וחלק, לא. כי שינית את הנושא מיד, אז זה עניין זה. לא, אבל אחי, כל פעם שאני באזור שם, ואני פשוט רואה את הבית, אחי, אני עדיין מרגיש שם בבית, ואני עדיין מרגיש שכאילו, אתה יודע, זה המקום שלי, ופה היה לי הכי כיף שאי פעם יהיה לי, אז אתה יודע, הייתי בדיכאון מזה כמה זמן,
ואז החלטתי, אתה יודע, פשוט, אתה יודע, יצאתי מזה אחרי כמה זמן, והחלטתי שאתה יודע, לי יהיה ילד יום אחד, לא ילדה, אז אני אתן להם את אותה חוויה, לא באותו מקום, כי, אחי, לחזור לשם יעשה לי... מה זאת אומרת? תגרום להם לחזור כדי שיחטפו לי לא, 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 תן לי את הילדות הטובה שלי הייתה, אחי. תיסע לשם, לא, תיסע, יא זונה! כן, כן, זה מחזק אותי. פה שיחקתי חיי שרה, מה אתה אומר? אבא, לא אכפת לי, מה אתה אומר? כן, שיחקת חיי שרה? ברור, אחי, כל מה זה חיי שרה? חיים קיפודו, אחי, קיפודו? אתה יודע אנשים מה זה קוראים חיי לזה שרה? שבויים? שבויים? פאקינג, תגיד פאקינג שבויים, לא, אחי, תגיד חיי שרה. אוקיי, איך אומרים אבן יער מספריים? תבין למה מספריים. איך אומרים? מה יש? שע. אחי, איזה קריאת תרבויות. שע, אומרים שע, אחי. אז למה אמרת איך אומרים אבן יער מספריים? מה הקשר אבן ג'וק? כי זה ג'וק כאילו, מספריים זה ג'וק? כן, מה? איזה נכה זה. אבל זה לא מקצר כלום, אחי. שע ואבן יער מספריים, שע לא, שעה זה משהו אחר, שעה זה כוללו שעה. לא, שעה זה שעה זה כאילו כוללו שעה עד שעה. 3 בלי כלום. זה אבן יער לא, מספריים. לא, לא, זה כוללו מה זה כוללו שע? כוללו שעה שזורקים את כל הקבוצות של פוקיון, מה שתופס, מה שתופס. אתה מדבר על... קולולוש, נו. לא, כוללו ששה, שעה. לא אחי, לעשות ששה. מה זה ששה? ששה על קלפים. What the fuck is כוללו עושים שעה. ששה, אז אתה מה זורק זה בעלל. כוללו שעה. מה זה ככה אומרים, אחי. עושים? ששה, אחי. מה זה? אומרים ששה אומרים ששה וזורקים קלפים, עושים ששה על קלפים כאילו, אחי. כאילו לא לך רוצה. אוקיי, איך עושים כאילו את הצפרדע בקלפים שאתה הופך איתה כאילו? קאווה. מה זה קאווה? לא, זה שם אחי, פשוט היית עושה ככה עם הידיים. שאתם עושים ככה. קובה. קובה! פאקינג קובה! אחי, לנו לא היה לזה שם, פשוט היינו משחקים. אז אם היו אומרים נגיד אסור את זה, אז היו מחכים אסור את שתעשה מה? ואז אומרים אסור את זה? מה אסור? כי היה נגיד לא. פעמים שאתה משחק עם חברים שלך ויש שניים, אומרים לך כאילו בלי כפיים או בלי... איך עושים את זה עם האוויר שמוציאים מהפה, איך אומרים? זה אני לא מכיר. פאצ'ה. מי עושה פאצ'ה? מה זה מה? פאצ'ה. שאתה עושה פאץ'. לשרוק? שאתה כאילו אתה הופך שאתה עושה כאילו כאילו עם הפה, אקסטרה אוויר עם כן, הפה, לא, זה כן. למהות. לא, אבל לא, זה שם אחי. אנחנו לא היינו עושים. זה לא הגיע למהות. זה לא הגיע למהות. זה לא הגיע אלינו. בלי קובה, אפשר לעשות קובה, מה הבעיה? קובה אחי, לא קוראים לזה קובה, קוראים לזה קאווה. קובה, מה יש? דארק לאגר on the road, פלשבקינג, אחי. זה לא הגיע למקומים רעות. אחי. אבל תשמע, כל אחד היה לו ילדות אחרת, אתה יודע, אני גדלתי בנתניה, הייתה לי כן, ילדות אבל יחסית שלי אירונית. הייתה יותר טובה. זה מוזר מה שאתם אומרים, כי אני כשאני הייתי ילד, אמא שלי פשוט נתנה לי לעשות מה שבזין שלי. אני הייתי בן איזה 10 ו-11 וביקשתי ממנה נרגילה, והיא פשוט הביאה לי נרגילה מיריחו. הורות מה טובה, שמצחיק אחי, שאני הורות לא טובה. נגעתי בנרגילה מגיל 13, ואמא שלי שמחה לה. מ-11 עד ניצחה, 13 לא כאילו, או עד גיל 13 לא נגעת בנרגילה? מגיל 13. אז מ-11 עד 13 ראשון בנרגילה? כן, מסר. עוד אמא שלי שמחה עליי, כאילו, אחי, ישנת בגיל 11 נרגילה. בכיתה ה' ישנת בנרגילה. לא, אבל תשמע, אמא שלי זה בדיוק שמחה עליי. הקטע, אחי. ישנתי רק שנתיים. הרבה הורים כל כך וואו, אחי. פדנטים עם הילדים שלהם. אמא ישנתי שלי רק חודש, באיזה גיל 4. לא אחי, אצלי הם היו נורא כאילו, אתה יודע, נורא כזה, תעשה משהו בזין שלך, ואז שהגזמתי אז כאילו, אבא שלי אחורי, כאילו הייתי מפחד ממנו, כאילו, אתה יודע, היה כזה גבר כזה תופס לך, אז הוא פשוט תופס אותי בחולצה, ואומר לי כאילו, שמע, כאילו, תפסיק לעשות את זה, או שאני אזיין אותך. הוא אף פעם לא זיין אותי מכות, אבל אתה יודע, תמיד כאילו זה מפחיד אותך, תמיד כאילו שתופס לך כזה, וואו, הוא יכול לשבור לי את הפנים. טוב, אוקיי. כי אתה יודע, הפחד זה הכבוד הכי טוב שיש. אצלי אף פעם לא משהו כזה, אחי, אצלי אף פעם לא אמרו לי מה לעשות, פעם אחת אמרו לי לא להסתובב עם הילדים בהמשך הרחוב שהם היו משפחה של באמת, כאילו, אתה יודע, אנשים שלא הלכו, אתה יודע, נפלו מהתיכון והם משחקים עם דברים שמתפוצצים שטויות כאלה, אבל חוץ מזה... אחי, גדלת באפס פור פמילי? אבל אחי, חוץ מזה, אף פעם לא אמרו לי, אתה יודע, אל תעשן נרגילה, לא יודע אחי, אבל אני פעם שנה ששמתי נרגילה עכשיו לכיתה ח', אתה יודע, הלכתי עם כל החברים וזה, והלכנו למקום שזה הקטע של לעשות נרגילה, וכמה מהבחורות שצאנו איתן לא ידעו שזה הקטע של המקום, יום אחרי זה בבית ספר הם לא דיברו איתנו, אחי. כי החבורה של החנונים... למה, אתה כיתה ח' פעם ראשונה ששנת נרגילה? כן. אני כיתה ז', אני חושב. אתה פעם ראשונה שנת נרגילה? אחי, הוא אמר, 11. 11? גיל 11? וואו, אחי. סיגריה ראשונה מתי ישנת? ב'. אחי, אני ישנתי אבל ב'? איזה 5-6 שנים. בסדר, סיגריה ראשונה אבל בי"ב, ואז 6 שנים? משהו כזה. מה איתך על הלב? אני לא נגעתי בסיגריה. וואו, באמת? אחי. בעקיפין כן, כי אתה יודע, ג'וינט מעורבב עם טבק, אבל... וואלה, אחי, אני מתי סיגריה שמת פעם ראשונה... ג'וינט? או סיגריה, עזוב. סיגריה ראשונה בזין, אחי, ג'וינט ראשון בכיתה י"א. אני זוכר שהלכתי, אני זוכר גם את זה טוב, אני זוכר שהלכתי כאילו עם חבר, ואתה יודע, הוא הכיר לי איזה בחור שעובד בפיצריה, ואמר לי כזה, תכיר, זה מיכאל, אני כזה, אוקיי, מגניב, ואז אתה יודע, פשוט ישבנו איתו וישנו ג'וינט. זהו, אחי, לא דיברנו, כאילו, לא, פשוט, הוא יצא החוצה מהמשמרת שלו וישנו איתו ג'וינט, ואז הוא זוכר שהיה לי איזה שיר בראש, אחי,
והלכתי הביתה וכתבתי, ואמרתי, וואי, איזה שיר מדהים זה, אחי, אתה יודע שהייתי כאילו מסטול. קמתי בבוקר, זה היה, אחי, זה היה פח אשפה. אני פעם שלא ישנתי ג'ונט כיתה ט' נראה לי. היה לנו, כאילו, אתה יודע, אתה בחור המופרע של השכבה, בחור המופרע, היה חבר טוב שלי המון זמן. זה שקיבל רק 98 במבחן. אבל, אתה יודע, בחור שתמיד היה מסתובב עם וודקה ושטות כאלה וזה. הוא תמיד היה מחביב וודקה בבית שלי, כי אתה יודע, הוא לא רוצה לחזור הביתה לבית שלו עם זה, אבל הוא פעם אחת, לא יודע, היה תקופה שהיינו מסתובבים מעשנים איתו, בפארק ליד הבית כזה, זה איזה בחור שגדול נראה לי, איזה חודש שלם שהיינו מעשנים איתו, ובין כיתה ט' לי' זה היה ההתחלה שלי, זה היה הפעם הראשונה שלי. ואז מאז כאילו הייתה בקצב יחסית מתון? איזה שנתיים, אתה יודע, איזה חודש שישנו איתו, ואז שנתיים שלא ישנתי נראה לי, אז אתה יודע מה? אפילו יותר, היה לפני הצבא, ואז אחרי הצבא חזרתי לעשן. אחי, לי הקטע בצבא שישנתי פעם אחת בצבא כאילו, ואז בדיוק עברו איזה 3 שבועות וזה הזמן, והיו עושים לנו בדיקות, היינו בשיא של 30 איש אחי, והיו באים אלינו מצח איזה פעמיים בחודש. כאילו, היו בטוחים שקוראים אצלנו, אתה יודע, סחר בסמים, והיו אצלנו שתולים, אחי. זה היה כאילו משוגע, זה היה כמו פרק של עוז. ואתה יודע, והיינו 30 איש, אחי. רק שהם פספסו בבסיס, כאילו, מה קרה? רק ש? שהם פספסו בבסיס, כאילו... לא, לא פספסו בבסיס, אחי, הם צדקו. הם פספסו אנשים? כן, בטח, אחי. היו אצלנו מלא חבר'ה שהיו מעשנים, והיו, אתה יודע, גנבו נשק פעם אחת. היה בסיס נוראי, אחי. ואני זוכר שפעם אחת עישנתי, ואחרי 2.5 שבועות הם באו, כאילו, ואתה יודע, נתנו לי כאילו להשתין בכוס, אחי, וזה, אתה יודע, ואח שלי הגדול ישב, כאילו, אח שלי הגדול החורג ישב, כאילו, בכלא הצבאי על סמים, ואכלתי סרט על זה, אחי, ואמרתי, וואי, לא, וזה, וכאילו, אתה יודע, אתה מקלף, איך זה הולך? אתה משתין בכוס, עשו לך בדיקה? כן, פעם. משתין בכוס, ואז אתה מקלף, כאילו, את התווית, ואם התווית יוצאת איזשהו צבע מסוים, אז כאילו, הבדיקה לא טובה. ואז אני כאילו מקלף את זה בידיים רועדות, והוא כזה, אתה בסדר, אני כזה, כן, אחי, פשוט אני כאילו קצת לא ישנתי בלילה. שתיתי יותר מדי קפה, כן. ואז הוא כזה, אתה בסדר, אני כזה... אתה יוצא כזה מהמשרד. תעצור אותו. אתה יודע מה האחרונה, מתי הבאתם את הבטולים שלכם? מתי הזדנתם בפעם הראשונה? 16. 16? ומתי אתה? מקווה לערב. Maybe I'll get lucky. אחי, זוכרים דבר כזה? אתה לא זוכר? מה, אחי? מה אתה לא זוכר? מה אתה... רגע, לא 16, יום הולדת 17. בא יום הולדת 17. בא יום הולדת 17? זה נחשב 16? בא יום הולדת? לא, בא יום הולדת. לא, זה לא נחשב 16. בא יום הולדת 17. כאילו אחרי חצות? אחי, לא זוכר. 17, אחי. בוא נגיד 17, זה היה מחברה שלך? לא. סתם אחורה? לא, כן, לא הייתה לך. וואלה. אז אתה לא זוכר? יו, אחי, הנה החרמון! זה היה מאהבה, אני זוכר שזה היה מאהבה. לא, אהבה בטוח, אבל לא הכרתי כזה אותה. בטוח. אהבתי אותה באותו הרגע עד שגמרתי. זה היה 3 שניות של אהבה לוהטת. אחי, איזה כיף זה, כאילו, אחרי שאתה... הזדיינת אותה עם קונדום או בלי קונדום? לא, בלי. בלי? בלי. וואו, אחי. איזה... אני מרחם עליך, אתה יודע למה? כי כשאתה מזיין בהתחלה, שאתה מאבד את הבטולים שלך, אתה שם קונדום, ואז שאתה כאילו מזיין עוד פעם בלי קונדום, זה כמו לאבד את הבטולים מחדש. זה כאילו כזה, וואו, מה זה היה? הייתה לי מכונת זמן ויכולתי לשנות את זה. כן. עזוב, ינון, שים קונדום. כן. לא, אחי, יש 1000 סיבות לשים קונדום, אני לא יודע אם זאת הסיבה. לא, זאת הסיבה, אחי. עזוב ילדים, עזוב מחלות מין, עזוב את זה שהזין שלך ינשור וכאילו יהיה לך 13 ילדים ותאבד את העתיד שלך, זה הסיבה, אחי. אבל אני אוהב אותה. לא, הסיבה זה... שים קונדום. כן, זוכר בפעם ראשונה זיינתי בלי קונדום, כאילו, זה היה כמו לאבד את הביטולים שלך מחדש, זה היה לא אמיתי, כאילו. אתה יודע, זיינת אותה וכאילו שנינו היינו חרמנים, והיא כזה הולך על זה, ואני כזה, מה תקצה להירון? והיא כזה, הפלה, ואני כזה, וואו, מגניב, אחלה בחורה. ואז זיינו בלי קונדום, וזה היה, אחי, גם גמרתי תוך איזה 40 שניות, אחי. אתה גומר כל כך מהר, כי זה כוס, כאילו. פתאום כאילו כוס אומר לך כאילו, זה אני אחי. זה היה מעיל וזה אני אחי. זה כאילו, עכשיו אני ואתה חברים. כאילו, עכשיו אתה יודע, you know what's up. מה שמצחיק שאנחנו מדברים על זה ככה, וזה עדיין אחת השיחות הכי בוגרות שלנו בפודקאסט הזה. כנראה. אחי, אנחנו כבר בראש פינה, וואו. כן, אנחנו עוד רגע מתקרבים. כמה זמן אנחנו בדרכים? 1.5 שעה. כן, יש לנו עוד חצי שעה. וואלה, אחי. וואי, תגידו, אתם ראיתם את הפרסומת הזאת? כאילו שמעודדת אנשים להשתמש בקונדומים? שאתה רואה מישהי שהיא באיזה מסיבה וזה, ואז היא זורמת עם איזה בחור, ואז רואים את היטלר, שהוא כאילו עושה אותה בדוגי, ואז כזה, if you want to prevent holocaust, then use condom. כן, משהו יותר מצחיק, ראיתי פרסומת לאוטו, אני לא זוכר זאת, נראה לי זה היה וולקסווגן, שאתה רואה כאילו, או וולקסווגן עם מערכת בלימה כאילו, ושיעות מטורפת שמונעת תאונות,
ואז רואים אותו כזה נוסע בדרך כפרית כזאת, ב-1910 או משהו, ב-1900, נוסע כזה, ושתי בחורות כאלה, שתי ילדות משחקות, ואז הוא בדיוק בולם בזמן, והן כאילו הולכות, ואז הוא ממשיך לנסוע, ואתה רואה ילד כזה עם פוני לצד, עם כאילו שפם בר מצווה כמו של היטלר, והוא פשוט דורס אותו, ואז כזה רשום כזה וולקסווגן, prevents mistake before they happen, או משהו כזה, אחי. פשוט האוטו דרס את היטלר, זה גאוני, אחי, זה פרסומת גאונית. אז אחרי זה האוטו זה באמת נחרט לי בראש, אחי. אחי, זה קיצוני. כן, אבל זה אחלה. ראיתי גם פרסומת של דורקס, זה לא קנה אותי, שאתה רואה כאילו בחורות כזה מדברות, כאילו, אתה יודע, הם אמרו בדורקס, טוב, מה יגרום לאנשים או במשרד הבריאות ללבוש קונדומים, בואו נגרום לבחורות בנות 18-19 לדבר על זה, וכזה בחורות בנות 18 אומרות, אם הוא לא מסכים ללבוש קונדום, אני לא עושה את זה איתו, או זה מוריד לי ממנו, ואני כזה, על מי את עובדת? כאילו, ראיתם פעם בחורה חרמנית, אחי, זה שטויות, ברגע שבחורה חרמנית והיא רוצה אותך, אתה כזה, לא, יש לי את זיין אותי! או יש לי את זיין אותי! היא יכולה לשבור את הצ'סטי בלט החילי לחשוב כן, אחי, מה, כאילו, אתה יודע, היא תקרא את הקונדום מהיד שלה, זה לא... למרות שיש קטע לבנות, אחי, כאילו, איזה משהו לא במקום, אחי, יכולות פשוט להפסיק את הסקס באמצע, אחי. יכולות להפסיק להזדהה באמצע. איך אפשר לעשות דבר כזה? אפשר share this with me. אתה יודע, כאילו, אני צריך להגיע לעבודה, יש לי עסקה של מיליונים, אבל באמצע זיון, אני לא אפסיק את הזיון. אחי, סטנדאפיסטים אומרים על זה הרבה קטע של גברים, כאילו, באמת, גם אם בחורה תבוא וכאילו, תגיד לי כזה באמצע הסקס, תקשיב, אני גבר, אני כזה, אוקיי. תני לי לגמור ולדבר על זה. עברנו את הנקודה הזאת שאכפת לי. כמו שאתם רואים, אנחנו יודעים הרבה על בנות, אם אתם צריכים עזרה עם היחסים או במיטן, שלחו לנו מייל. אל תפנו אלינו. הוכחנו את עצמנו, אחי. לגמרי. בנות טיפלו לרגלינו אחרי שנשמעו את זה. זה נעל. לגמרי, אחי. בכל מקרה, בואו, אתם רוצים לסיים ולהחליט איפה אנחנו הולכים לאכול? אתם רוצים... כן, נראה לי חומוס... המקום הראשון שיופיע מולנו, אני בעד. שמעתי הרבה על החומוס הצפוני, אז זה צפוני בינינו, אם יש לכם מקום לחומוס שאתם ממליצים עליו, אז... אבי, אני לא אוכל חומוס! למה אתה לא אוכל חומוס? אני לא אוהב חומוס, אחי. מה יש לך? אני פגום, אני ישראלי פגום, אני לא אוהב חומוס, חינה, בוא נדבר על זה קטשופ חרדל, רטבים למיניהם, בוא שנייה נדבר על זה. קוטג', גבינות, אחי, אני לא יכול מהאמריקם, הוא מגעיל אותי. אמריקם כאילו, זה נראה כמו... אבל שפיך אין לך בעיה. אבל שפיך אין לך בעיה. לאכול? אחי, אמריקם מגעיל. אחי, לא יודע, לא הכנסתי את זה לפה שלי. לא של שפיך, של חומוס, אחי. שלח את זה על חבר, שהיה לו שותף שעשה לו ספר על, אתה יודע, מתכונים של שפיך. מה? עכשיו, מה? לא רק שזה היה ספר מתכונים, אתה יודע, הם נותנים לך המלצות איך לשמור את השפיך כדי שיחזיק, אתה יודע, שיהיה לך כמות מספקת לארוחה. בא לי להק. עכשיו, לא רק זה, יש שם גם, אתה יודע, לינקים והמלצות מאיפה אפשר לקנות את השפיך הכי טרי. אחי, אתה יודע מאיפה אפשר לקנות את השפיך הכי טרי? 5 דקות בלי מכנסיים, קרם לחוט, אחי, זה השפיך הכי טרי שיש. אתה הולך לזונה בדרום תל אביב, אחי, אתה שם לכוס מתחת לכוס, כאילו. כן, אחי, אתה יודע מה כן. רגע, זה כאילו מתכונים עם מיץ פוס, כאילו? לא, רק עם שפיך? רק שפיך. כן, אבל זה בריא. אחי, אתה לא יכול לקנות אותה? תשמע, אני באמת זוכר בחורה שפשוט הייתה מתה על שפיך. פשוט כאילו כל הזמן, לא יכלה להפסיק. לא, אבל לזה יש מנגנון בטבע, סנו. אחי, זה, תגיד מה שתגידו, עצמאות מינית ושיט כזה, בחורה שרוצה לבלוע לך, שאומרת כאילו אני רוצה שתגמור לי בפה ותבלע. לפחות כמה. אחי, יש בעיות. בורכת. כאילו... אחי, אני מדבר איתך שהייתה פשוט כל הזמן מעירה אותי תוך כדי, כאילו שאני ישן ופשוט... מה, תגמור לי בפה? שומע, אני צריכה עוד אחד. באמת? כאילו, רוצה שתגמור לה בפה? ככה? תחשוב על זה, כאילו, איזה הנאה הם מקבלות. זה... אחי, תנסה, תחשוב על זה. דמיין את זה שנייה, תעשי דמיון מודרך שלי. תחשוב את עצמך ישן עם לוי. בעצם אתה פשוט חייב את השפיך שלו. אני לא אוהב את זה, אחי. קיצור, אנחנו בדרך לצפון, כל מי שומע את הפודקאסט הזה אחרי שהוא יוצא ושכבר הופענו, אז שיגיע לקריית שמונה, כי אנחנו הופענו שם. בלי סיבה, בלי קשר. שיגיע לכפר אבל אתה יכול לפאבוס מגניב. כן, הפאבוס מגניב, ויש מצב שנחזור לשם, מצב גדול לקרפיון השיכור. כבר הוצאתי את זה החוצה, אז עכשיו אם הוא לא ייתן לו להופיע שם, אז זה לא יהיה לו נעים, אז אנחנו נופיע שם. ההופעה שהכרזנו בפרק הקודם, אני יודע שהוא נמחק, אבל התבטלה, אז אל תבואו בירושלים. כן. אם לא שמעתם את הפודקאסט הקודם, מה שבטוח קרה, אז אל תבואו לירושלים שבוע... לא, השבוע. עוד יומיים. איזה הופעות יש לנו בקרוב? אז עוד יומיים אין לנו הופעה. לא? נכון, ב-14 אנחנו מופיעים עוד פעם בקריית שמונה.
זה בטוח העניין הזה? כן, סגור? כן, זה סגור. אחלה, יום חמישי. כיכר צה"ל, כיכר המדינה, לא זוכר כל המקום, אוקיי. תהיה כתוב בפייסבוק שלנו. אוקיי. אחרי זה בירושלים בחצי טוקי, ב-20. אחר כך טור דרום, 28, 29, 30, שזה באר שבע, פבושקה בכפר עזה ומצפה רמון, פאב הברך, והשלישי לשמיני נתניה לגנסקי, וה-13 לשמיני הפנקס הקטן ירושלים. יאללה. ובאמת הלוואי והייתם איתנו פה כי רמת הגולן יפהפייה מכאן ובדיוק בשקיעה והריח באוטו הוא מלבב והמזגן נעים. טוב וחבר'ה, תבואו להופעות, תעבירו את הפודקאסט הזה לחברים שלכם, תשלחו אימיילים ל darklagerband@gmail.com ולהביא את המלך. Peace out!